באיטליה, מגזין דיגיטלי אודות איטליה והחיים בה. לגלות את איטליה בעברית. Ciao a tutti e bentornati al canale culinario del sito In Italia. או בעברית, ברוכים השבים לערוץ הבישול של אתר באיטליה. אני דוד שושן, והיום אנחנו הולכים להכין ניוקי. נכון? אומנם הכנו כבר ניוקי, ואתם כבר זוכרים, מי מכם שראה יודע, ומי שעדיין לא מוזמן לצפות במתכון הניוקי שלנו על בסיס תפוחי האדמה. והיום אנחנו מכינים ניוקי קצת שונים, אחרים, שבמקום תפוחי האדמה משתמשים בריקוטה, נכון? אז אם בא לכם ניוקי שהוא טיפה פחות, נאמר, פחות מחממות, יותר אוורירי, זה בדיוק הניוקי בשבילכם. ניוקי על ריקוטה. מוכנים? מתחילים. אז הניוקי הריקוטה שלנו, אנחנו נצטרך את המצרכים הבאים. ריקוטה כמובן, קמח, כאן אני משתמש בקמח מיחיטה קשה, מגרנו דורו, דורום או סמולה, כל אלה שמות שבעצם מתייחסים לאותו דבר, מלח וביצים, זה הכל. כדי להכין את הניוקי שלנו, מה שנותר לנו זה בעצם רק לערבב את המצרכים, אז אני כאן לוקח את גבינת הריקוטה שלי. חשוב מאוד זה שאם יש לכם ריקוטה שיש בה מעט נוזלים, זה כמובן לסנן את הנוזלים קודם, כי אנחנו לא רוצים שהניוקי שלנו יהיו רכים מדי, אוקיי? אנחנו מועכים קלות את הריקוטה, בעצם פותחים אותה קצת, ולפה אנחנו מוסיפים ביצה אחת, אוקיי? ומערבבים את הביצה ביחד עם הריקוטה לפני שאנחנו בעצם מכניסים פנימה את הקמח. כאן על המלח, ממליכים. מי שרוצה יכול גם להוסיף מעט פלפל שחור, גרוס. אפשר גם לשים איסבי תבלין, מי שאוהב אורגנו או גם רוזמרין יכול לעבוד פה. יבשים כמובן בקצוצים דק, ולכאן אני מוסיף בעצם את הקמח. כמובן שלקמח לוקח זמן לספוג נוזלים, אז זאת אומרת, גם אם אתם רואים שהמרקם שלכם בהתחלה נראה לכם טיפה רך, אז להניח בצד לכמה רגעים ולחזור אחרי זה 5 דקות, ואתם תראו שהקמח סופג לכם טוב טוב את כל ה נוזלים שהיו שם. זאת אומרת, לא להמשיך ולהוסיף קמח, כי אז מה שקורה זה שהניוקי ייצאו לכם דחוסים מדי. ניתן לזה רגע לנוח ולראות איך בעצם הניוקי שלנו סופגים את הקמח. אז כמו שאתם יכולים לראות, הניוקי שלנו ספג ממש יפה את כל הנוזלים שלו, ומה שאני עושה כרת זה לפזר מעט סמולה על משטח העבודה, להעביר את הניוקי אל משטח העבודה ולקמח אותו. וכרת מה שאנחנו נעשה זה בעצם, מה שאני רוצה לעשות זה לייצר כמו בניוקי תפוחי אדמה בדיוק אותו דבר, מעין נחשים כאלה. כמובן שבגלל שאין פה תפוחי אדמה ואין פה את העמילן, אז צריך להתנהג טיפה יותר בעדינות עם הניוקי האלה. חשוב מאוד לקמח אותם שיהיו עטופים בקמח. כזה אגב אני משתמש בסמולה ולא בקמח לבן, שקמח לבן הוא דק יותר והוא נוטה להידבק, ולא בעצם מאפשר את המשחק הזה עם הניוקי, כיוון שהוא נספג מהר יותר בתוך הניוקי, וזה לא מה שאנחנו רוצים. ברגע שיש לנו אותם בעובי המתאים, משהו כמו 2 סנטימטר, אפשר כבר להתחיל לחתוך אותם. הניוקי ריקוטה אנחנו חותכים טיפה יותר גדולים, אוקיי? אנחנו לא חותכים אותם קטנים כמו הניוקי, ואנחנו גם לא מגלגלים אותם, מכיוון שהם רכים, הם לא יתפסו לנו בעצם את הצורה המחורצת, אז פשוט רק חותכים אותם. קימוח אחרון, ואפשר להעביר אותם למגש, לפני שבעצם אנחנו מרתיחים את המים ומבשלים אותם. אז עכשיו הגענו לרגע המרגש שבו אנחנו מבשלים את הניוקי שלנו.
כמובן המים רותחים, אז אנחנו מוסיפים להם מעט מלח גס, ואנחנו מוכנים לזרוק פנימה את הניוקי. כמובן הבישול בניוקי הוא מאוד מאוד מהיר, ולכן ברגע שהם צפים אנחנו נותנים להם עוד איזה 30 שניות ומוציאים אותם מהמים. כיוון שאלה ניוקי ריקוטה, אז כמובן שצריך להיזהר כשמוציאים אותם עם כף מחוררת על מנת שלא נשבור את המרקם שלהם. כמו שאתם יכולים לראות, הם כבר מתחילים להשתחרר לנו ולצוף. עוד רגע, כמו שאתם יכולים לראות, ברגע שהם צפים בצורה הזאת, הנה הם צפים לגמרי, אנחנו נותנים להם עוד איזה 30 שניות ומוציאים אותם מהמים. אז אלה הם הניוקי שלנו המוכנים, וזה הזמן לשלב אותם עם מתכון אחר שכבר הכנו, והוא כמובן הפסטו על הג'נובזה שלנו. כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו כאן את הפסטו שלנו ואת הניוקי, ומה שאני הולך לעשות זה פשוט, כי פסטו כמובן אנחנו לא מחממים במחבת אחרי שמבשלים, אחרי שמכינים אותו, אלא פשוט מערבבים את הניוקי ביחד עם הפסטו. ואת זה אנחנו מעבירים לצלחת. אז זה היה המתכון שלנו להיום, ניוקי על בסיס ריקוטה במקום תפוחי אדמה, מתכון ממש קל להכנה, בסך הכל ריקוטה, קמח וביצה, הדבר הכי פשוט בעולם. כמו שראיתם, אפשר להכין את זה עם פסטו, ואפשר גם להכין אותו עם רטבים אחרים. מוזמנים לעקוב אחרינו גם באתר וגם בערוץ היוטיוב שלנו, ונתראה במתכונים הבאים. תודה רבה שצפית.